אתמול עוד לא שמענו על מכון עדים, והנה כבר חוגגנו יובל 20. פעם סניף הכי קרוב היה כל כך רחוק, היום מסניף לסניף אתה יכול לצעוק. קולטים עובדים אנחנו כמו משרד קליטה, פתחנו בחדרה אוניברסיטה. אני אתמול זרקתי ארון בגדים, תלבושת אחידה למכון עדים. לאחרונה חיינו כל כך קשים, באים לבדוק אותנו כל שני וחמישי. פעם חן פעם שגית, פעם מוריס, פעם ענת, 15 בודקים על כל עובד אחד. רבודי פעם בחודש שולח דש, מכתב עבור מחירון חדש. תראה שאחד רצה לקנות מכשיר שמיעה, שמע את המחירים פתאום עברי מיד. נבחן מבושבים כבר בדיקות שמיעה, אבל עדיין בעיתונות קונים נייר. בבן אדם פשוט לציבורית שילם, אנחנו ממלאים פסים לו יום שלם. לדוגים מאוזניים יוצא עשן, הבאנו מכשירים לאזרבייג'אן. יצאנו למסע עם מבצע חבלס, התאמנו מכשירים לכל מה שזז. צילמו ענת כוכבה לערוץ אחד, עכשיו במכוננו כוכב נולד. אבל בישראל כבר כולם יודעים, מכון טוב יותר ממכון עדים. במכשירים של סוניק שומעים בקול, וטיפולים שלנו פותרים הכל. אז מזל טוב לדודי ולענת, ותנהלו מכון עוד 20 שנה.